חטא היוהרה. השבוע העברתי השתלמות לעורכי דין על ניהול הוכחות בתיק תאונת דרכים. והנקודה הכי חשובה שניסיתי להעביר היא לשים לב האם הבוחן המשטרתי באמת חיפש את האמת, או שהוא הגיע כבר בהתחלה עם איזושהי תזה, וכל שאר העבודה שלו נועדה רק לחפש איך להצדיק את התזה הראשונית שלו. תחשבו רגע מה קורה בשטח. הבוחן מגיע לזירה, ולרוב תוך כמה דקות כבר יש לו תיאוריה בראש. מי אשם ואיך בדיוק קרתה התאונה. מהרגע הזה, אם הבוחן לא מזהיר את עצמו לנהוג בצניעות, הבדיקה שלו כבר לא מחפשת את האמת. היוהרה כבר מביאה אותו לחשוב איך להצדיק את התיאוריה הראשונית שלו. זה הכי אנושי שיש, כולנו עושים את זה. אבל כשאתה בוחן וחוות הדעת שלך עלולה לקבוע מי אשם ומי זכאי, היוהרה הזאת עלולה לעלות למישהו ביוקר. כי האמת היא שאף אחד, לא הבוחן, לא עורכי הדין וגם לא השופט, לא באמת מחזיק את כל התמונה. כולנו עורכים לרגע באירוע שהתרחש בשתי שניות. לכן חשוב לדעת מתי נתון מסוים מוביל למסקנה חד משמעית, ומתי אפשר להסיק ממנו גם תרחיש אחר. כל העוסקים בדבר חייבים לגשת לעניין בצניעות רבה ובפתיחות לתרחישים חלופיים אפשריים. בתיקי תאונות דרכים, השאלה הכי חשובה היא לא מה הבוחן קבע, אלא על סמך מה הוא קבע את זה, והאם זו המסקנה האפשרית היחידה.